ערב טוב קהל קדוש, ערב טוב לכל משפחתך, אני השם מברך אתכם בכל הברכות שבתורה כולם. את האבא, את האמא, את האחים, את האחיות, את הבן היקר איתי האהוב שלנו, את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן בכל הברכות כולם ובכל מילה דמיטב אמן ואמן. אני לפני שבת הכנתי לי את מה שאני לומד בתוך שבת, איפה נמצאת הגמרא, מה כתוב שם וכולי וכולי וכולי. והכנתי לי איזשהו משהו שאמרתי, אחד מהם אני אלמד היום בעזרת השם ונלמד ביחד. זה היה או על מר עוקבה, גמרא כתובות, שהוא היה נתן צוציטה, מי הוא נהיה ומה הוא הפך להיות ומה הגדולה שלו. או אמרתי, נלמד על קצת דומה למה שדיברנו בשיעור על פנטי קקה, למי שראה בזכות מי יורדים גשמים ולמה בזכותם יורדים הגשמים. ומה, מי היה נקדימון בן גוריון, שהיה שמו בוני. ואמרתי, טוב, אתה יודע, או שנלך על משהו אחר, אבא חלקיה. מי זה אבא חלקיה? הוא היה בנו של בן חוני המעגל. אז חוני המעגל, למי שלא שמע או לא מכיר, חוני המעגל זה היה אחד הקודשי קודשים בתורה. שלא ירדו גשמים, הוא עשה מעגל, עיגול כמו עוגה, עמד באמצע, ואמר בורא עולם, עד שלא ירדו גשמים, אני לא יוצא מהמעגל הזה. אבל לאותו חוני המעגל היה בן בנו. מה זה בן בנו? נכד. מי שנוסע לחצור הגלילית, אני הייתי לא מזמן עם אלישע שם לפני כמה שבועות, או חודשים בודדים, עוד לפני כל הביר הקורונה, אז הלכנו לשם, ולפני שאתה מגיע לחוני המעגל, לפני חוני, יש לך שם קבר בצד ימין, שזה הקבר של אבא חלקיה. היום נלמד פה כולנו מי זה היה אבא חלקיה. והיום נלמד פה משהו שהוא באמת יהיה לכולנו מתוק מדבש. אבל אני רוצה אתכם, גם הגברים כאן, גם הנשים פה, שאתם תהיו באמת באמת קשובים וקשובות לדבר שביחד נבין אותו. כי באמת הכל נראה פה תמוע. במיוחד שצדיק מתנהג ככה, זה לא נראה הגיוני. אם אתה רואה איזה בן אדם שאתה לא כל כך מכיר אותו, והוא מתנהג בצורה הפוכה ממה שכביכול נראה לך שאמור להתנהג. ויש לך שאלות, למה הוא התנהג ככה? היום נבין איך מתנהגים צדיקים אמיתיים. סבבה? אומרת הגמרא בתענית, אומרת הגמרא, מי זה היה אבא חלקיה? מביאה הגמרא, אבא חלקיה בן בנו של חוני המעגל היה. הוא היה בן של בנו של חוני המעגל, הנכד שלו. ומספר את הגמרא, כשהיה העולם כולו צריך גשם, היו שולחים רבנן שלוחים אליו. שתבינו, פעם גשם זה כמו היום, תיקחו את הדבר הכי מבורך בעולם שאפשר, כמו אוויר. אם אין אוויר מתים, פעם בלי גשם היו מתים. למה? בלי גשם לא היה מים. לא היה צינורות, לא היה השקיה, לא היה ממטרות, לא היה ברזים, לא היה תמי בארבע, תמי חמש, בר, לא היה, לא היה גם עדן וגם לא היה נביאות. שום דבר. היה דבר אחד, היה מי גשמים. היו טובלים בגשם, היו משקים את כל התבואה, את כל הרסדות, רק על ידי הגשם. ומה הגשם עוד היה? היה המים, אי אפשר היום בלי מים. איך כותבים רבותינו בברכת המזון, מה כתוב? מה שאכלנו יהיה למה? ומה ששתינו יהיה ל? אתה יכול לאכול לסבוע, אבל אם לא תשתה, אתה תחנק. אדם אוכל לחם, הוא שבע? אם לא ישים מים, מה יקרה? יחנק. מים זה רפואה. ביקשו ממנו, היו מבקשים ממנו, אין גשם, לך תתפלל. אתה הנכד של חוני המעגל. ואומרת הגמרא, היה מבקש רחמי שמיים בתפילתו וירדו גשמים. פעם אחת הוצרך העולם לגשם, העולם היה יבש, לא היה מי גשמים. ואנחנו מברכים תנטל ומטר. אה? מה, זה ברכה או לא? אנחנו רוצים ברכה על האדמה, לא רוצים כללה, ואם אין גשם אז אין ברכה. הלכו אליו, בגלל שלא ירד הגשם, שלחו חכמים, זוג חכמים אליו. היו גדולי עולם, מה עשו איתי? שלחו זוג חכמים אל מי? אל אבא חלקיה. מפה מתחיל הסיפור. אני אספר לכם את זה בקצרה, ואז נחזור לראות למה הוא התנהג ככה. זה מדהים. מדהים לדעת איך צדיקים מתנהגים. ללמוד לקנה
ופשוט להיות בהלם מהצדיקים האמיתיים. אם היינו מתנהגים ככה, העולם היה נראה אחרת לגמרי. רבותינו שלחו חכמים, זוג חכמים אליו, שיבקש רחמי שמיים שירדו גשמים. הלכו זוג החכמים. לאן? לבית של אבא חלקיה. דופקים בדלת, אין אבא חלקיה בבית. טוב, אמרו, אם לא בבית, איפה הוא? מאיפה מביאים אוכל הביתה? מהעבודה? נלך לעבודה שלו, איפה היה עובד? בשדה. אומרת הגמרא, שמצאו שלא נמצא בביתו, הלכו לחפשו בשדה. ומצאו עודר בשדה. מה הוא עשה בשדה? עדר, עם עדר, עודר, עובד. נתנו לו החכמים שלום. אמרו לו שלום, רב חלקיה, הצדיק, שלום. אומרת הגמרא, ולא אסב פנה ולהם, והמתינו הם שם. אז באמת, רבותינו אומרים שהוא לא אמר להם שלום. הוא לא יחזיר שלום, הוא לא יסתכל עליהם. הוא המשיך עם העדר. אתה עכשיו בא לאיזה רב, אומר לו שלום. הוא לא מתייחס אליך. פוגע, נכון? לא מתאים יעני, אה? אם בצדיקים עסקינה, נא אמור לי, ככה מתנהגים הצדיקים? טוב. המתינו לו, ולפנות ערב, כשהלך הביתה, הוא לא היה עובד חצי יום, הוא היה עובד כמעט יום שלם, זה לא חצי משרה משרה, זה משרה וחצי. היה הולך הביתה, וכשלוקח עמו עצים מהעבודה, היה מרים את העצים ואת המעדר על כתף אחת, אומרת הגמרא, וכתף שנייה היה שם את הטלית עליה. טלית, איפה שמים אותה? על כתף אחת או על שתי כתפיים? איפה? אתם פה שמים טלית כל בוקר, ברוך השם. מה, שמים טלית פה על כתף אחת? מה עושים? אומרת הגמרא, שם את הכלים של העבודה ועצים על כתף אחת, את הטלית על כתף שנייה. צדיקים באו ומה אמרו? שלום לא אמר, להסתובב לא הסתובב. חיכינו לו, מילה לא אומר, לא מדבר. ואחרי זה שהוא אוסף את הכלים שלו, על כתף אחת כלים, והטלית רק על כתף שנייה. זה צדיק, זה משהו תמוע פה. ממשיכה הגמרא ואומרת, כל הדרך לא נעל, לא נעל נעליים. אסור ללכת בלי נעליים. וכל הדרך לא נועל נעליים. יעני בשפה שלנו, הולך כמעט יחף. עוד מעט נראה את הביאור שהיה שם איזה חלק של בד בין הרגל לאדמה, אבל נעליים לא נעל. כל הדרך לא נעל נעליים. אומרת הגמרא, אח שהגיע למים, בא לעבור את הנהר, נעל מה נעל? נעל את הנעליים. שתי חכמים גאונים רואים אדם הולך יחף על האדמה, על החול, על הכביש, על המסלול, על הדרך, מגיע למים, שם נעליים. אמור קצת להיות הפוך, אני חושב, בחיים, לא? אדם הולך בחוץ, שם נעליים, מגיע לחוף של הים, לים, מה עושה? מוריד את הנעליים, זה מה עושה? הפוך. הגיע למים, שם נעליים. היה תמוע. בואו תקשיבו. זה ללמוד לכל החיים מה זה, מה זה להיות צדיק. שאפשר גם בדור הזה. אומרת הגמרא, וכשהגיע לקוצים, הגיע לעשבים, הגיע למקומות הקשים שסורטים, מה היה עושה? היה לוקח את החלוק שלו ומרים את החלוק למעלה. אמרו החכמים, מה זה? זה, החלוק הזה מגן עליו מהקוצים, מגן עליו מהכל, מה הוא עושה? מרים את הבגדים ולא אכפת לו להישרט. תמוע. אומרת הגמרא, ממשיכים הביתה. והיה נועל מנעליו רגע לפני שמגיע הביתה. וכשהגיע לעיר יצא אשתו לקראתו מקושטת. אשתו יוצאת אליו עם מה זה איפור, עם עודם, מייקאפ, תכשיטים, עגילים, משהו יעני, אתה יודע, אני אין פורט, כולך יפה רעייתי, ומום אין בך. אומרת הגמרא, איך ראה את אשתו?
קיבל אותה, יעני, בצורה בסבר פנים יפות עם החכמים, באו להיכנס הביתה, קודם כל אישה דרכה לא להיות יפה בחוץ לכל העולם. אומרת הגמרא, אישה צריכה להיות יפה לבעלה, לא לכל העולם. ופה יצא החוצה יפה. עכשיו שנכנסים הביתה, מה הדרך להיכנס הביתה? יש דרך, נכנסים קודם כל גברים, אחר כך אנשים. למה? איך הוא התנהג? מה עשה? מי אמרנו שהוא היה עם כמה? שתי רבנים. ואשתו, כמה הם? ארבעה. אומרת הגמרא, נכנסה אשתו ראשונה, נכנס הוא אחריה, ונכנסו הרבנים אחריו. הפוך. זה נראה פה לא מובן, נראה פה, תכף תבינו כמה מתקים יש בסיפור הזה. אומרת הגמרא, התיישבו, התיישבו בשולחן, והם כביכול בשפה שלנו בסלון. אומרת הגמרא, איך שהגיעו לתוך הבית והתיישבו, נכנסו ושב ישב וערך סעודה. אמר להם, שבו אתם בשפה, אני יושב בשולחן. התחיל לעשות סעודה ולא קרה להם. מה זה א' ב' אצל היהדות? הכנסת? ולתת להם לאכול מה אכלים? אתה מושיב אותם ואוכל לבד? שפה לא מובן. ממשיכה הגמרא ואומרת, ישב וערך סעודה, ולא אמר לאור לרב, ולא אמר ולא הזמין את החכמים לאכול עמו. לא הזמין אותם. ולפתע קרא לשתיים, אחד היה מבוגר, אחד היה צעיר שבביתו, לא הם. לקח את הלחם, את הפת לחם שהייתה לו, נתן פרוסה אחת לה. אמרנו, בא מבוגר ובא צעיר. נתן פרוסת לחם אחת לה ושתיים לה, מה הייתם עושים? נתן אחת למבוגר ושתיים לצעיר. ופה זה נראה הפוך. ילד, כמה צריך פרוסות? אחד. מבוגר, כמה צריך? שתיים. הפוך נתן. ממשיכה הגמרא ואומרת, אחרי שחילק את הפרוסות, אמר רב חלקיה לאשתו, תקשיבי, אני יודע שהחכמים שהגיעו לכאן לעיר, באו לבקש ממני שנתפלל להורדת הגשמים. אמרה לו, ומה נעשה? אמר לה, בואי נעלה לגג ונתפלל על הגשמים. אומרת הגמרא, תפס הבחיל כי הצד אחד במרפסת, צד שני תופס את אשתו. והתפללו לגשם עד שירדו הגשמים מצד? מאיזה צד? אשתו. באו גשמים. משתי הכיוונים, אומר הבן יהוידע. אבל הגשם הגיע מצד רעייתו של הבחיל כי. אומרת הגמרא, ממשיכה ומסיים את הסיפור. אומרת הגמרא, ירד הגשם וירדו מהגג הבחילקיה לחכמים, ובא ודיבר עמהם, ואמרו החכמים לאבא חילקיה, אותנו שלחו אליך חכמים כדי שנבקש רחמי שמיים שירדו גשמים. אמר רבי חלקיה לחכמים, ברוך המקום שלא הצריך אתכם לאבא חלקיה. קרא להם לדבר איתם אחרי שירד מהגג וירדו גשמים, אומר להם, כן צדיקים, מה אתם רוצים? אמרו, שלחו אותנו חכמים שלבקש ממך שתבקש גשמים. אומר, ברוך השם, כבר יש, אתם לא צריכים אותי. ברוך השם, אתם לא צריכים אותי. במקום שתראה, תגיד, תראו מה זה. זכותי ירד גשם, איזה הר, איזה פה קדוש, איזה אדם קדוש אני, איזה הר, יש לי כל ברכה שלי זה, מה זה? אומרת הגמרא, אמר להם, ברוך המקום שלא הצטרכתם לאבא חלקיה. נתניה, פה הסיפור נגמר. פה, יעני, איך אומרים? That's it. פה זהו. אבל מפה מתחיל כל הסיפור שלנו. אני לא יודע אם נסיים אותו היום בשיעור אחד בנתניה, אולי נתגרר אליו לכמה שיעורים אפילו. אני אתחיל שוב מההתחלה להבין למה הוא התנהג הפוך מכולנו. בסדר? תהיו מרוכזים, נעבור נושא נושא. יש פה 9 שאלות על דברים הפוכים של החיים. נעבור גם בסוף אולי, נראה לכמה מחוזות עוד בעזרת השם נגלוש, נפליק ונגיע. אמרו חכמים לאבא חלקיה,
אנחנו יודעים שהגשם הגיע מחמת תפילתך. אתה לא יכול לעבוד עלינו. אנחנו יודעים שהגשם הגיע מהתפילה שלך. אבל אנחנו חייבים ביאור על איך שהתנהגת. אתה חייב להסביר לנו למה התנהגת איתנו כמו שהתנהגת מהרגע שפגשת אותנו ופגשנו אותך. ופה מתחילים השאלות. בוא נראה מי המרוכז איתי. מה הדבר הראשון שהם שואלים אותו? כי היה תמוע. למה שלום? וצדיק. אנחנו מתחילים היום בשיעור, אחרי שקראנו את הסיפור על אבא חלקיה, שהיה בנו של בן חוני המעגל, נכד של חוני המעגל. מגיעים אליו אנשים לבקש גשם. הוא היה ראוי, מובן מפה שהוא היה ראוי, היה צדיק. לא יבקשו מי רון חולדאי לבקש גשם. כן, אתה... לא, לא יגידו, הלו, רון קובי, פלל הגשמים, לא. אתה מבין מי צדיק? ופה השאלה, אם הוא צדיק, למה הוא התנהג הפוך מהצדיקים? אז מתחילים בשאלה הראשונה. מגיעים אותם שתי חכמים לאבא חלקיה, ומה אומרים לו? שלום. אומרת הגמרא, ולא אסף פניו אליהם. לא יסתכל עליהם. רבותיי, מה לומדים מהצדיקים? קודם כל המהרש"א כותב בביאורי אגדות, שוודאי שאמר להם שלום. כי לא כתוב שהוא לא אמר שלום. כתוב שמה הוא לא עשה? לא אסב פנים. ומפה לומדים זהירות בגזל. שאדם עובד אצל בן אדם. הוא היה שכיר. הוא היה עובד אצל מישהו. ברגע שהוא אמר שלום והמשיך לעבוד, הוא עדיין לא גזל. אבל אם הוא היה מסתובב ואומר להם שלום, הרגע שהוא הסתובב וביטל את עצמו מהעבודה שעליה הוא מקבל שכר, זה גזל המעביד. וזה גזל, וזה לא תגנוב מעשרת הדיברות מדאורייתא. הרבה אנשים לא יודעים את ההלכה הזו. לא יודעים שבזמן שאתה עובד, אסור לך לעשות שום דבר מלבד העבודה שעליה אתה מקבל את הכסף שלך. והרבה הרבה אנשים נופלים בזה. נשים שעובדות עבודה. יש הבדל בין עבודת קבלנות, פיקס, לבין פר שעה. יש נוכלים לא עלינו שמעבירים את הכרטיס, יוצאים, ויש כאלה שיוצאים בלי להעביר כרטיס, ומבקשים מהחבר, תעביר לי שעתיים אחרי, כאילו הייתי שם עוד שעתיים. והרי ידוע שלא תעשה לחבריך מה ששנוא עליך. מה ששנוא עליך אל תעשה לחבר שלך. מישהו פה היה רוצה שהוא משלם פר שעה, ובשעה הזאת, שאתה משלם על שעת עבודה, הבן אדם בכלל לא עובד, הוא עובד עליך, אף אחד לא היה רוצה. ואומרת הגמרא, זה גזל גמור. שאל אותי איזה קבלן שיפוצים, אומר, שמע, אני עובד 300 שקל פר 8 שעות. 8 שעות, 300 שקל. אם אני יוצא להפסקה של בין 1 ל-1 וחצי, האם זה גזל? מי אמר לו? את אומרת שלא? אז אם המעביד סוכם איתו שיש בתוך השמונה חצי שעה הפסקה, לא גזל. אבל אם המעביד אומר לך שלפי החוק אתה צריך לאכול חצי שעה, רק תשלים לי אותה חצי שעה אחרי, אתה חייב להשלים אותה. זאת אומרת, התחלת בשמונה, אתה סיים לא בארבע. מתי אתה מסיים? בארבע וחצי. עכשיו אשתו התקשרה אליו. היי, מאמי, מה שלומך? לא אמרת שאתה מתגעגע, לא כתבת לי הודעה. געגעתי, מאמי. ראיתי שאתה ראית שתי פסים כחולים, למה לא אני? תמתם, נכון? יש שתי מהמפגרות אלה לגמרי. כאילו... כל היום עובד ולא אמר לי שהוא אוהב, מה, הפסקת לאהוב אותי? יש לך מישהי חדשה, איזה טמבלים. אני לא אמר לך ארבע שעות שהוא אוהב אותך? זהו, חבדהו וחשדהו, אני צריך לשים לך צ'יפ. כמו היום רוצים לשים צ'יפים על הילדים, אני... עכשיו יש שאלה. אם היא התקשרה אליו, הוא מתחיל להתכתב איתם. האם זה גזל? גזל גמור! מה כן מותר? אם אין לו היסח דעת. זה כן מותר, יעני, מה הכוונה? עכשיו אני עובד צבאים.
ויש לי באוזן את האיירפודס, נכון? זה האיירפודס של הזה, נכון? בקיאה נראה לי יש לה מלא איירפודסים בבית חבילות. עכשיו יש לו את האיירפודס, והוא עכשיו צובע עם האיירפודס, והיא ככה בטלפון, מה כפרה לך? בסדר כפרה, מה עם הילדים? בסדר, זה רציתי סתם להגיד לך שאני אוהב אותך, גם אני אותך כפרה, והוא צובע. עכשיו הוא לא צובע לשכן, הוא צובע מה שצריך לצבוע. זה, חכמים אומרים מה? הוא עדיין לא התבטל מהמלאכה שלו. זה עדיין לא הוריד ממנו את מה שהוא התחייב לעשות בשעות שהוא עובד. אז אין בעיה, נגיד, עם האיירפודס האלה באותו רגע, כי הוא עובד. בתנאי שהמעביד שלו מסכים לו. מעביד אומר לו, אם יש לך טלפון ויש לך זה, ואתה יודע, מהבית ואשתך, וזה אין בעיה, אבל אל תתבטל מעבודה. אבל יש כאלה, עכשיו כל שעה הוא צריך 10 דקות, סיגריה וזה, ולדבר עם המאמי, מה מאמי? כן, מאמי. כן, סיימתי חדר, לא, את הקיר של החדר, אני איתך, איך אני אסיים את החדר? גזל גמור. אתה לוקח בן אדם לתת לו 8 שעות, מה שאתה מחויב לו, הוא עובד אצלך 8 שעות, מתוך 8 שעות, נטו מה הוא עבד? 4. 4 שעות הוא גנב אותך. אומר רב חלקיה, אם אני הייתי מסתובב לרגע, ואני לא מכיר אותם, והייתי מסתובב ומדבר איתם, ושאלו אותי שאלות, והייתי צריך להיות נחמד איתם, אז אולי הייתי נחמד איתם, אבל הייתי גוזל את המעביד שלי. ואיפה הנחמדות מול הגזל? אני לא מוכן להיות גזלן. אני לא מוכן, קיבלתי פר שעת עבודה. על השעה שאני עובד אני חייב לעבוד. מישהי, פעם עבדתי את השיעור הזה על גזל בנתניה, לפני 2-3 שנים. מישהי אמרה לי, אני עובד קופאית. בזמן שאני עובד בקופה, ואין לי לקוחות, אני יכולה לגעת בטלפון? אמרתי לה, באישור המנהל שלך. למה? העבודה של הקופאית. אף אחד לא נצטרך לקופה. אז מה היא צריכה? היא יושבת. בזמן שהיא יושבת, האם היא יכולה לגעת בטלפון באישור המעביד? למה? כי זה לא גזל. עכשיו, יש מעביד שמה אומר? אם בקופה לא באים אנשים, אז דרך תהיה סדרנית. אז היא לא יכולה לגעת בטלפון. אבל אם העבודה שלה זה נטו קופאית, נטו קופאית. יעני, יש בקופה עם האווירה. אין בקופה, היא יושבת. והמעביד אומר לזה שאת יושבת, אני מסכים לגעת בטלפון, אין בעיה. אבל אם הוא לא הסכים ונגעת, ואפילו שנייה אחת מישהו ימתין לך, שתסיימי בטלפון, וימתין לך 2 דקות, 2 דקות האלה, זה התסית גזל המעביד. כמה צריך להיזהר בזה? כמה צריך להיזהר בזה? יש אנשים עכשיו שמתעסקים באיזה הקלדה או באיזה משהו. אם בו בזמן המעביד מרשה להם לעשות שיחות טלפוניות, או לכתוב הודעות, זה משהו אחר. אבל אני משלם לך על שעת עבודה. שעת עבודה את אמורה לעבוד. אם את בשעה הזאת התבטלת 5 שניות, את גזלת ממני 5 שניות. ואומרת הגמרא, מה כותבת התורה? דין פרוטה כדין 100. אין הבדל אצל הקדוש ברוך הוא בין שקל ל-100 שקל. גזל זה גזל. אז עכשיו מבינים למה הוא התנהג ככה? הוא היה אמור להתנהג ככה או שהיה אמור להגיד להם שלום, מה שלומכם, כן כפרה, כן אח שלי, כן מאמי, כן אח אתה? מה אתם אומרים? היה צריך להתנהג ככה או התנהג נכון? או התנהג לא נכון? נגד, נכון? האם אתה בתור מעביד, יש לך פועל, היית רוצה שיהיה נאמן לך? אז סגר איתך 6 שעות, 300? 6 שעות, נותן לך 6 שעות. ואם מוצא להפסקה 15 דקות, אומר לך, אני לא יוצא היום ב3. התחלתי ב9 עד 3, לא יוצא ב3. 6 שעות, 6 שעות. מה קרה? אומר, לקחתי עם 15 דקות הפסקה, היה לי קצת בעיות, לא היה לי, הייתי קצת ברמה, אני רוצה להשלים את 15 דקות בסוף. איך התייחס אליך המעביד שלך? לא כולם מעריכים את זה, לא כולם מעריכים את זה. יש כאלה לא מעריכים, יש כאלה לא מעריכים. אבל מי מעריך יותר? הקדוש ברוך הוא. למה? אומר הקדוש ברוך הוא, אתה ישר בעיניי. סרגל לא ישר כמוך. ואחד כמוך ראוי, שמה יעשה? יביא ברכה על האדמה. יוריד, גשמים. אז את זה הבנו? נמשיך הלאה? הלאה, מה היה הדבר השני התמוה? מטלית. יפה, עם מטלית. איפה שמים מטלית? נכון? ואם אתה עכשיו לא צריך, עכשיו גם יש לי תלית קטן עליי, יש לי צד אחד, צד שני תלית. נכון? זה התלית עליי הקטן, גם תלית קטן, פה מדובר על תלית גדול. אבל גם תלית קטן, תחשבו שהייתי שם תלית עליי, רק צד אחד. הלאה, למה תלית על צד אחד? מי יודע להגיד לי? בוא נראה אתכם, נתניה חכמים. בוא נראה נתניה אותך. מה, מה? צדיק שלי אתה. אומרת הגמרא, מה היה לו בצד ימין? כלים ומה עוד? עצים. עצים. כלי עבודה, עת ועצים. עצים הם חותכים, עצים הם סורטים,
אומרת הגמרא, הטלית שהייתה הייתה שאולה. הטלית שהייתה לו לא הייתה שלו. ומה הוא פחד? צריך לשים טלית על עצמך. יהודי צריך לשים טלית. קטן, גדול. גדול, אחרי התפילה מקפל. קטן, עליך תמיד. בוא נגיד שזה היה גדול. אז הוא לא היה חייב, נזהר שם. אבל קטן צריך. אומר רב חלקיה, הטלית שלי הייתה שאולה. הטלית שלי הייתה של מישהו ששאלתי ממנו, כי לא היה לי כסף לקנות לעצמי טלית. ואני נזהרתי ממה שלא שלי, יותר מאשר הייתי נזהר ממה ששייך לי. אתם יודעים כמה אנשים בחרו לי שהם נתנו את האוטו לחבר. הוא אומר, נתתי לו את האוטו באהבה. הוא החזיר לי את האוטו מפורק. נתתי לו את האוטו, שקט, לא עושה רעש. החזיר לי אותו עם פלסטיק משפשף את הרצפה. כמה אנשים באו אמרו לי, אנשים באו אמרו לי, איך אני אסלח לה? הבאתי לה את השעון שלי. החזירה לי אותו שבור עם סדק. מה אמרה לי? ככה לקחתי ממך. כמה, הוא אומר, כמה אנשים באו, בחו לי, אמרו לי, עשיתי טובה. לא גביתי, לא ביקשתי, כלום. נתתי בערבה, השאלתי. החזירו לי את זה, איך, מגעיל. לפעמים חברה נותנת חברה, חולצה יקרה, סמלה יקרה, שקנתה ב-2000. נותנת לה אותו עם כתמים. ככה לא מחזירים. לקחת ממשהו, ממישהו, שזה לא שלך, אומר רב חלקיה, אני רוצה שתלמדו משהו ממני. כשלקחתי דבר שלא שייך לי, הייתי שומר עליו הרבה יותר. אפילו שזה מצווה לשים טלית קטן. לא הייתי מוכן לקיים מצווה על ידי העבירה של לפגוע במה ששאלתי עם מישהו אחר. הייתי נזהר במה שלא שייך לי יותר מאשר מה ששייך לי. למה? כי רציתי להחזיר שלם ממי שלקחתי. יש צדיקים, אני מכיר אותם, הם לקחו מכשיר עבודה של בוש. הגיע לעבודה, איכשהו מדליק את המכשיר, שם בחשמל, לא, אני אלך איתך, אני יותר זה. שם בחשמל, בא להפעיל, הפעלה ראשונה, לא עבר שתי שניות. עכשיו, אתה יודע, אתה עד, אתה ראית אותו, שהוא רק שם את המכשיר על הקיר, הוא לוחץ על המכשיר, טק, הלך המכשיר. אשמה שלו או לא? למה אשמה שלו? נשים, לקחתם פן מחברה, או את המחליק, בייביליסט. לקחתם בייביליסט. עכשיו, את המכשיר הכי טוב של בייביליסט, אני לא משנה. שמת בחשמל, באת, עשית לעצמך שק אחד, בשק השני, זה לא, מה קרה? התקרר הבייביליסט. החום לא עובד, הבייביליסט לא עובד, הלך. בייביליסט 2,000 שקל. לקחת מנה, ראית שזה עובד. שמת בחשמל אחרי 3 שניות אחרי צ'יק אחד, בצ'יק השני הוא כבר עשה התגדל והתקדל, שמר הבא. אין בייביליסט. מה אתם עושות? מה עושים? רבי מרדכי, מה עושים, אבא? מה זה חצי חצי? עכשיו החברה אומרת לך, אני הבאתי לך מקולקל? זה התודה שלך? באמא שלך? איך? מגעלה? היית יודעת, ככה הייתי נותנת לך? אין, שעושים טוב, מקבלים רע? קריא את השמדים האלה? אין, אבא שלי תמיד אמר לי, אל תעשה טוב, לא תראה רע. אל תעשי טוב, לא תקבלי רע. זה נורא. נכון? אתה מרגיש בזה, אתה מרגיש. אתה עשת הרבה טוב, קיבלת רע, רבי מרדכי. רגע, עכשיו, לפי אבא חלקי, איך מתנהגים? קונים חדש. למה? שמא לא ייראה שזלזלתי בדבר שלא שלי. אתה יכול לשאול, אתה הבאת לי את הטלית קרועה? היה טיפה קרוע. כי אני שמתי לב שהיה קרוע, נבהלתי, חשבתי זה אני. הבאתי את הבייביליסט שלך קצת מקרטע, יום עובד, יום לא עובד, למה לא לעבוד? או שהוא תמיד עבד? הוא תמיד עבד. בסדר, למה קרה? אני כנראה עשיתי איזה משהו של זה, מחר יהיה לך בייביליס חדש. אומר רב חלקיה, שלי הייתי נזהר. אבל מה שלא שלי, הייתי נזהר הרבה יותר.
הייתי נזהר הרבה יותר. אני עכשיו מביא לאיתי הצדיק האהוב שלי, שכל כך התרגש שבאתי לפה, שאני לא יודע מה יש לו להתרגש שאני פה בכלל. אני יותר מתרגש ממנו. ואני עכשיו ככה שואל אותו שאלה. הבאתי לו עכשיו טלפון להעביר לחבר. הוא אמר לי, רונן, אני לא אקח לך כסף על העברה. אני אומר לו, איתי, איזה צדיק אתה. למה לא תיקח? קח כמה שקלים. לא, אני גם ככה, בדרך אני אקח את זה בטובה. לא עלינו, באמצע נסיעה. מישהו עשה לו ברקס לפני, והוא כזה איתה את האוטו שלו, ימינה, ומהימינה הטלפון כזה נפל לו ככה, כזה קיבל מכה מהפלסטיק שהיה באוטו, התנפץ המסך. מסך לטלפון עולה 1450 לפני מע"מ. מי משלם? הוא או אני? למה אני תמיד אשם? למה? וואלה, תמיד אני אשם, רבי מרדכי, תמיד אני אשם. למה אבל אני אשם גם פה? איזה צדיקת. יאללה, את אומרת, הבאתי לו, וידעתי שהוא יקבל מכה. איזה קודש את, כן. כי הוא התעקש שלא לקחת, ובכל זאת אמרת לו. מי התעקש? הוא התעקש לקחת. הוא אמר, אני אמרתי לו, קח כסף על השליחות. אתה שליח נאמן, שלוחה דרבנן. לא לקח. שומר חינם. אומרת הגמרא, ברגע ש... איתי לקח את הטלפון בחינם, הוא נקרא שומר חינם. הוא עשה לי טובה. אם הוא נזק מהטובה, הוא לא צריך לנזק. הנזק הוא שלי. אבל אם הוא לוקח לי שקל על השליח, על זה שהוא שליח שקל, הוא היה משלם את כל 1450. לפני מה? אבא חילקי אומר, אני קיבלתי בהשאלה את הטלית. אם יהיה בנזק קטן, אני צריך לשלם על כל הטלית מה שאין לי. אז אני אשים אותה צד אחד, את הכלי העבודה צד שני. צדיק או לא? צדיק. מתחילים להבין איך היה מתנהג צדיק? מה שלא שלי אני שומר יותר. גזל לא עושה, שומר על מה שלא שייך לי. יאללה, מה הדבר הבא תמוע? מנעליים. וואלד. אני רואה שאז שתבר שמו השיעור הזה, לקחתם אותו בגרפי, אהבתי, יופי. הלאה, למה לא שם נעליים? שהלך על החול, על האבנים, על הדרך הקשה, מעבודה הביתה. למה לא שם נעליים שם? למה לא נעל נעליים? אתה אומר לו נעליים גם לא שלו, אתה אומר. אם לא שלו, רגע! אם לא שלו, במים. מה צדיקה? אז למה שמת במים? את תנית, נכון? אם לא שלו, אז למה במים כן? אז זה לא התשובה. למה שם נעליים במים, אבל לא על האדמה? איזה שאלה. יעני, מה זה, נעלי מדוזה? ניזהר בשלו, אז אל תשים במים! תלך יחף תמיד! אני חייב תשובה ממכם. נתניה זה קהל קדוש, נתניה זה עיר היהלומים, עיר הפשע, כן צדיק. האור שהוא שם ברגל שאמרת? הוא שם, כן. לפי המפרשים אומרים, שמה, בטוח לא ילך יחף, אסור יהודי ללכת יחף. יהודי, אסור שילך יחף. אסור. על מה מותר כן ללכת יחף? על הרצפה, שהיא נגיד קרמיקה או פרקט, מותר. אבל על החול של האדמה אסור ללכת יחף. עכשיו יש שאלה, איך אני אלך בחול של המים? אסור, ללכת יחף אסור. אסור. מה, זה דורדה? אסור, זה מטמא. בים? אסור. או, איפה בים כן מותר? על החול של הים, אני לא אכנס עכשיו להלכה של זה לעומק, למדתי את זה לא מזמן. ודווקא שם בים, יש שאומרים שכן מותר ללכת יחף, למה? כי דרך ההליכה בים היא יחף. אבל ללכת בחוץ, נגיד על המדרכה, או אם עכשיו אנחנו רואים עכשיו אישה, הולכת, יעני לבושה, כמו שצריך להיכנסת לאירוע יחפה. איך נראה? איך זה יראה לנו? מצחיק, נכון? דם בלית על כל הראש, נכון? החליקה על בננה. עכשיו, זה לא נראה מצחיק, זה גם מטמא. מה שכן פה מדובר, שבדרך שהוא הלך, לכיוון הבית, וצריך לעבור שם את הנהר, בדרך הלך יחף. בנהר שם נעליים. משהו פה הפוך, ההפך. האדם צריך ללכת עם נעליים בדרך, מגיע למים, מוריד אותם. מה התשובה? מה יש בעיה במים?
הלאה, אני רוצה תשובה, אני רוצה תשובה של נתניה. אני אתן לכם עוד כמה שניות. שלום, יש לך תשובה צדיק? מה התשובה? אין, תלמיד חכם שלומי, אל תראו אותו עורך בלייב. אומרת הגמרא, מה מה? צדיק שלי אתה, צדיק, אתה נתניהתי אורגינל, רואים עליך, גברה עליך. אומרת הגמרא, מה אמרנו שהוא היה, אני או עשיר? מי שמשאיל תלית הוא עשיר או אני? אני צריך לשמור על הנעליים שלו? זה לא כמו היום, אתה קונה... נכון, אתה הולך לדן, לדן פה שלנו, אתה לא כל שנייה נעליים. מה הוא פחד? איפה יותר מסוכן, הוא אמר? במים. ביבשה או במים? במים יש דגים שיכולים לנשוך. יש נחשים, יש עקרבים, יש סרטנים במים. אמר, אם אני אלך איתם על האדמה, הנעל יותר נהרסת בתוך האדמה, משתפשפת, נקרעת, מחזה. אמר, אני מעדיף ללכת יחף על האדמה, כי באדמה אני רואה איפה אני הולך. במים, שאני שם את הרגליים, אני לא רואה מה יש על הקרקע, אז אני שם נעליים. אבל זה הפשט של הגמרא. הסוד של העניין, שאני לא רוצה להגיד את הסודות של כל מה שעכשיו אמרתי, אבל דווקא פה יש סוד. שימו לב, יחף איפה שרואים. נועל איפה שלא רואים. למה הדבר דומה במציאות של החיים של כולנו? הלאה, אומר, אני רוצה פה מישהו מבריק. עוד פעם, נתתי לכם רמז על הסוד. מה הסוד בעניין? יחף איפה שרואים. נועל איפה שלא רואים. לא? קרובים, מי שאמר פה הסתר החסד קרוב, מה? איפה שאלוהים לא נמצא, אז כאילו צריך... אלוהים נמצא בכל מקום כפר, מה לך? חסד. מה דובר לחסד? צדקה, מה? איפה ש... צדקה בסתר. מה זה קשור לנעליים ביחד? לא, לא אמרתי שאתה צודקת, רגע! אמונה. אני שוב אומר, הולך יחף איפה שרואים. שם נעליים איפה שלא רואים. למה הדבר דומה לחיים? זה צדיקה. תשובה יפה, אבל לא נכונה. צדיק נסתר. צדיק נסתר, מה קשור לירם? הלאה, רבי אברהם יש תשובה? איתי צדיק אהוב שלי, יש תשובה? הלאה, יש, אני אתן לכם עוד רמז קטן. ואני אתן לכם אותו ככה בעדינות כזה, כדי שלא נגיע לתשובה. שימו לב, שזה הפוך ממה שבמציאות. תחשבו שעכשיו אני עכשיו הולך לים, יחף, מגיע למים, שם נעליים. במציאות מה הולכים? עד הים עם נעליים, מגיעים למים, מורידים נעליים. איך צניעות יחף בחוץ, בתוך המים נעליים? למה? שלא להראות לכולם שדווקא שנוח לא הוא הולך יחף. שהוא נכנס שגם בשביל עצמו הוא מראה שהוא הולך. אתה קרוב, אני רוצה עוד תשובה קרובה. אני חייב תשובה ממכם. להראות לכולם שהוא תענה למה שהוא צדיק. שהדרך הקלה היא כאילו הקשה, אבל... שמעת מה הוא אמר? ענבה. יש פה ענבה. כי אמרנו שהוא שם בד בין הרגל לבין האדמה. מה מבחוץ רואים? שהוא יחף. יחף מה מסמל? שהוא דורך על הקרקע, שהוא טמא. שנכנסים למקווה, מה מורידים את הכל, נכון? מה הוא שם בתוך המים? נעליים. אומרת הגמרא, מרוב שאבא חלקיה לא היה רוצה שיחשדו אותו בקדושה, היה הופך את הנעליים במים. זה הסוד. אף פעם אל תראה לאחרים איזה קדוש אתה. איזה קדושה אני. מי שמראה את עצמו קדוש, חשוד בו שאין קדוש בו. אין קדוש בו. אתה רואה אותו כל פעם, אתה רואה אותו, אומר לך, וואי, עכשיו באתי מהמקווה, עכשיו טבלתי. מה עשה? כולה שם על עצמו מי נביאות על הפנים. אומר לך, עכשיו טבלתי. למה? רוצה לראות קדוש.
לא, אבא חלקיה, מה עשה? אני לא מראה את עצמי קדוש. אני, הקדושה אצלי, זה לשמור על מה שאין לי. להישמר ממה שמסוכן לי. כי הכי מסוכן בחיים זה לשחק אותה קדוש. מה ממית? החטא או הנחש? ממה פחד אבא חלקיה? מהנחש שבמים. אז אם אתה לא חטאת, הנחש לא יגיע לך במים, גם בלי נעליים. רק מה הוא לא רצה? שמא יחשדו אותו שתי החכמים, שכמה קדוש הוא, אז הוא שם נעליים מלהיזהר. אני כלום, ענווה. הלאה! מרים את החלוק שרואה קוצים. למה? אם אתה מרים את החלוק ויעבור קוץ, ישרוט לך את הרגל. מה אמר רבי חלקיה לחכמים? למה הרמתי חלוקים מהקוצים? כי אם הייתי הולך עם החלוק בקוצים, אז הם לא נוגעים לי בחלוק וסורטים וקורים, ובגד קרוע אסור לשים. אומר, בגד קרוע אי אפשר תקן, אבל שריטה היא תעבור. לכן הרמתי את החלוק שלי. מפה אתה למד כמה רבי חלקיה היה שומר על הבגדים שלו. ושתדעו לכם, בגד בוגדים בגדו. איך יודעים שאדם לא מסודר? הגמרא פה אומרת בפנים, אם תראה שהארון שלו לא מסודר, תדע לך שגם הראש שלו לא מסודר. וואו, וואו, אכלתם עוד, אה? עכשיו ראיתי בו איזה פרצוף, היא אומרת, אני חייבת לך הביתה, אני חייבת לך הביתה, אני חייבת את הארון שלי. בסדר, סבבה, יש כאלה גם יצאו מהארון. הלאה, ראיתי שאומר. לא עלינו, לא בבית הזה. טוב. אני לא רוצה להיכנס ככה לעומק, עומק, עומק של הדברים, אבל לדעת, בגדים, בגד, בוגדים, בגדו. מי שלא שומר על האדם עכשיו בחוץ, הולך עם חולצה לבנה, כולה קמטים של בת 99. יעני, החולצה, יש לה פועלית, כתוב למטה, מקופלת. כן? איך מסתכלים עליו? מוערך או לא? לא. למה? זה צריך לעבור מכונת גיוץ עם הגוף, נכון? לא, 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 נכון? כן, נכון, אתה מכיר את זה את המכונת גיוץ עם הגוף. למה? אדם שמזלזל בבגדים שלו, סימן שמזלזל הוא בכל מה שקשור אליו. אדם שלא מסודר בבגדים שלו, תראו ילד שהוא מוזנח, לא אכפת לו לאכול מלא. כל היום הוא אוכל רק חטיפים. הוא לא אכפת לו, אוכל, אוכל, הבגד שלו, לא אכפת לו, לא אוכל, לא מעניין, הוא אוכל, למה? הוא לא אכפת לו. הוא, איך מגלים ילד לא מסודר, או ילד שהוא לא אכפת לו מכלום? על ידי שאתה רואה איך הוא לבוש. אתה רואה, תמיד יש אנשים מתלבשים לספורט, ספורטיבי. הולכים לים, כל הרגחה הוא מתלבש. שהוא זה, הוא מתלבש. הוא דואג שהבגדים שלו מסודרים. למה? שאדם דואג שהביגוד שלו מסודר, נקי, שומר על הבגדים שלו. יש כאלה קונים בגד חדש, פעם ראשונה שומרים, קפלים, שמים. פעם השנייה זה, פעם שלישית כבר מזלזלים. דע לך, ככה גם הבן אדם. אם הוא לא שומר על הדברים הקבועים שלו, דע לך שהוא אדם לא נאמן. מאיפה מגלים את זה? מהבגד. בגד? זה סימן לאופי של הבן אדם. לכן בגד זה אותיות ב' ג' ד', אותיות עולות. אם יש לו הערכה לבגד, סימן שהוא יש לו הערכה לחיים. אם הוא מזלזל בבגד, הוא לא מעריך את החיים. על ידי הבגדים יודעים מיד. אתה רואה לפעמים אנשים, אתה רואה, זורק פה, זורק שם. אם זה היה חדש ב-200 דולר עכשיו רק קנה, הוא לא היה זורק. אחרי 3 פעמים הוא כבר זורק. דע לך, ככה גם הוא יהיה עם אשתו, ככה היא תהיה גם עם בעלה. לא מעניין אותה. יא. בגד זה מראה לבן אדם. איך אומר הגאון מווילנה? איך היהדות נקבעת לאישה? לפי לבושה. ככל שאת יותר לבושה וצנועה, ככה את יותר יהודיה אצל הקדוש ברוך הוא. איך מזהים יהודיה? לבוש שלה. איך אתה מזהה מוסלמים? יש להם את זה שלהם, נכון? איך זה נקרא? כפייה. אה? כפייה. כפייה. אה, בור, כפר עליך, שלומי, אתה בתור אחד, פירקת כמה קהלי בזה ש... אה, שלומי המפקד בכיר בכמה מלחמות, ברוך השם. הוא כבר ראה כמה ראשים עפים. יש דבר שם. עם בורקה. יש דבר שם. יש דבר שם. טוב, זה הבנו. הבנו גם על הבגד. אז הוא צדיק או לא? צדיק, אה, כפר, יש לי אישור ממך כפר. הלאה, מה הבא בתור? מי?
אחרי החלוק, מה היה שם? אשתו, כן? יצא אשתו מקושטת. למה, למה יצא מקושטת? זו שאלה נראה לי שהוא רבה. הלאה, זהו. אין, נראה לי הפעם נעצור פה. נעצור פה. נעצור פה. לא, אה? בא, אתה חם אתה, אה? אתה באדוני כפרה עליך. אני מרגיש שאתה כמו ליד Need for Speed. מהיר מעצמני. הלאה, בוא נעשה את זה בקצרה, נמשיך את זה בשיעור הבא יותר מורחב אולי, בוא נראה איך זה... נתניה זה יהיה... הלאה, אשתו יוצאת מקושטת. לא ראוי, אשתו של קדוש יוצאת מקושטת, למה? אשתו של רבי עקיבא יצאה למקושטת. למה יצאה מקושטת? יפה, אני... לא ראתה אותו 12 שנה. מה אמרת? יפה צדיק שלי. יצאה אשתו מקושטת אליו כדי שלא יתבונן בנשים אחרות בדרך. איך שהגיע לעיר יצאה מקושטת. אני עדיין יפה. למה? שלפעמים גבר בא הביתה, רואה את אשתו עם מכנס של חברת חשמל. והחולצה שלה של מפעלי נייר. כן, ויש לה בעיית שעון סוני של הילדה. כן, וכובע של אנדר ארמו של הילד. לפעמים אתה חושב שחזרת? חזרת הביתה לארלה איסטר, אני אומר, אתה אומר, אח שלי, מה נשמע? איזה אח שלי? כן, יש כאלה נשים שהן עושות ספונג'אמפ, אז יש לה חולצה עם 14 כתמים של אקונומיקה. כן, בא לך שהיא תטבע באקונומיקה. אומרת הגמרא, אפילו שאישה מנקה להם וזה, ועושה מה שעושה, צריכה להיות יפה בעיני בעלה. יצא מקושטת, שמה אומר רבי אבא חלקיה, שמה לא יזנו עיניי באחרת, שאני לא יחשוב שיש מישהי יותר יפה מאשתי, שלא תהיה נאה ממנה. תמיד הייתה מתקשטת בשבילו. אני מכיר גם בדור הזה נשים צדיקות, שיוצאות לאיזה מקום, יוצאות שחור, סגור, הרמטי, שלא הסתכלו עליהם. איך שהיא באה הביתה, נכנסת מחליפה בגדים, באה לבעלה, שתי נשים שונות, כאילו אחותה הגיעה. יצא, לא, אז אמרנו, מה הייתה השאלה? כתוב שמה היא עשתה? יצא אליו לקבל אותו, לקבל אותו בפתח העיר. הוא מה עשה? נעל נעליים, בא לראות את אשתו. פתח העיר, מה זה אומר? שהולכים בחוץ במדבר, יש אנשים הרבה או מעט במדבר. עכשיו את הולכת עכשיו במדבר סהרה, יש מלא אנשים? לא, קצת. ושנכנסים לתוך העיר, מה יש? קצת או הרבה? הרבה. מה היא אמרה? איפה שמתחילים את האנשים? אני לא רוצה שיתבונן. אני אצא אליו מקושטת. איך? חשבתי יצא לה את הדרך. הלכה אליו, לפגוש אותו. הלאה, עכשיו הם מגיעים, היא הולכת ראשונה, אבא חלקי השני, הם אחריו. מה אמור להיות בצניעות? שגבר יסתכל על אישה מאחורה, כל הולך אחר אישה. כל הולך אחר אישה. על כל מישהו, כל יהודי, כל יהודי, כל אחד, שהולך אחרי אישה, סופו יורש גיהנום. ואין לו חלק באלוקי ישראל. גבר שהולך אחרי אישה, אין לו חלק באלוקי ישראל. למה? ההליכה אחרי אישה, זה לא שאתה הולך אחרי ואתה לא מסתכל. ההולך אחר אישה רואה את התנועות שלה, רואה את הצורת גוף שלה, וזה יכול להביא לו הרהורים. הרב, מה אתה אומר הולך אחרי אישה? הולך אחרי אישה, זאת אומרת, לאו דווקא, שם הובאה הגמרא על שפת הים. אבל אומר הרב בן ציון מוצפי, שאלית השם ישמרו ויחיו, אומר הרב בן ציון מוצפי, אפילו הולך אחר אישה ברחוב ומתבונן בה. אין לו חלק באלוקי ישראל, למה? ההליכה של האישה מאחורה, בזמן ההליכה שלה, אתה רואה את צורת הגוף שלה והתנועות שלה, וזה יכול לגרות את יצר הרע של הגבר. אז לא הולכים אחרי אישה. במיוחד לא על שפת הים. אה? אם הולך... אישה צריכה מאוד להיזהר שגבר לא ילך אחריה. פעם מישהו אמר לי, כמה אתה צודק. אומר, פעם הלכתי אחרי אישה, וואלה, די, הרב, הייתה בלונדה וזה, אתה יודע, כזה 60, 90, גיטרה, יעני רבנו. הוא אומר, עדי, כל כך עשיר אותי איך נראית, שראיתי איך נראית, ברחתי. לא, הוא אומר לי, רבנו, כמה אתה צודק, הוא אומר לי. כאילו, תמיד האחורה יותר סימן שאלה מכדי, שאתה רואה קדימה, אתה מבין מה אתה רואה, אבל מאחורה, הוא אומר, אני כל כך עשיר אותי, אחרי 20 דקות שאני הולך, שראיתי איך נראית, ברחתי כפר, רבנו, ברחתי. טוב, אז הבנו ככה את העניין של היצא ועכשיו חזרו הביתה. ואסור ללכת אחרי הגב של האישה, הבנו. אז למה נכנסה ראשונה, הוא שני, הם אחריו, היה צריך לפי הצניעות מה להיות, שהיה מכניס אותם ראשון, היה נכנס הוא אחרי זה, ואז אשתו.
לא הכבוד של אשתו. למה? כי בעלת הבית, אבל אמרנו שלפי הצניעות, אישה נכנסת אחרונה. אם היא תיכנס ראשונה, יסתכלו עליה. אבל אם הוא יכנס גם אותם ראשונים, יכולים לקחת אותם מהבית. אבל יצא לקראתו, בגלל שיצא לקראתו, אז... נו, אז תכנס את האחרונה. אבל לא יסתכל עליה, לא יסתכל. מסתיר אותה, שים אותה אחרונה. אם היא הייתה אחרונה, הם לא חסים ראשונים, לא היה מה לראות. אחרון או לא? למה זה הפוך? יש פה דבר יפה. אמרנו, דרך הצניעות, אני ראשון, אתם ראשונים, אני אחריכם, אני מפריד ביניכם לבין אשתי, והיא האחרונה שלא תסתכלו עליה, אין מה להסתכל. פה מה עשה? שם אותה ראשונה, הוא שני והם אחרי. אבל עדיין הם רואים אותו, הוא עדיין הפריד. הוא עדיין הפריד. אבל למה היא ראשונה? למה הם אחרונים? שתיכנס מהרבנים. כי מה? לא. זה שהתייבטה, התייבטה בשבילו. היית בחוץ. רוצה שתיכנס מהר. בסדר, נכנסים בפנים. תכניס לפי הצד. אני מנת להכניס את האורחים. האורחים צריכים להיות... האורחים צריכים להיות ראשונים, לפי הראשונים. למה? שירת להכין את האורחים, אתה יודע. להכין תוכן, תכין גם אם קצרו אחרי. אומר רבי חלקיה, השם מחשתי אתכם פרוצים. שאם הייתי מכניס אתכם ראשוניים לתוך הבית שלי, ואחרי זה הייתי מכניס את עצמי, ואז אותה לפי הסדר, אומר, אני לא הייתי יודע לדעת מי אתם. אבל שהכנסתי אותה ראשונה ואת עצמי שני, וראיתי לאן אתם פונים אחרי שהיא נמצאת איתי בשולחן, אתם פונים לכיוון הסלון, כיוון אחר, הבנתי מי אתם. אם הם נכנסים אני ואתם מקום אחד, והייתם נכנסת אותו מקום, הייתי חושד אתכם. אבל מה עשיתי? הכנסתי קודם כל אותה. אחרי את עצמי, ואז ראיתי לאן אתם פונים. מפה אומרת הגמרא, מפה אתה לומד, שלא מכניסים אנשים שאתה לא מכיר הביתה. אנשים שאתה לא מכיר, אתה לא מכניס אותם הביתה. אם זה אנשים שאתה מכיר... קורון. אנשים שאתה מכיר נכנסים ראשונים. למה? אתה סומך עליהם. הם בכלל לא יפנו למקום שפונה אשתך. אסור להיכנס לחדר שינה של ההורים. אסור. אפילו בא לחברה שלך, אף פעם אל תיכנסי לחדר שינה של אב של בעלה. אסור. בתכלית האיסור. אף פעם אל תכניסו אנשים שאתם לא מכירים הביתה. זה לפני הכנסת אורחים. מתי הכנסת אורחים? יש אשתך ראשונה בבית. שאברהם קיבל את השלוש הערבים שבאו, היא כבר הייתה במטבח? היא הייתה בחלק שלה. לא ראו אותה. הבנת? הם בבית ועכשיו היא נכנסת, אז הם, אם הם לא צדיקים, היא נכנסת אחרונה כמו שאמרנו שצריך להיות, הם כבר יושבים. ואז היא נכנסת, מה קורה? הם רואים אותה? כן. מה עשה? קודם כל כנסי למקום שלך. אחרי זה אני, אחרי זה הם. למה? שמה אני חושד אותם, לא מכיר אותם, שהם פרוצים. לא ייתן להם להסתכל עלייך. מה זה גבר זר מסתכל באישה שלו שלו? לא ייתן. מפה אתה לומד, לא מכניסים אנשים לבית שאתה לא מכיר. כמה סיפורים יש אנשים שנכנסו לבית של מישהו ויצאו עם המישהי שלו. יש? קרו? קרו. קרו מקרים. קרו מקרים. נכנסה חברה לחברה, חברות, אחותי, גדלתי איתה, 30 שנה איתה, מכיתה א', מהגן, מהזה, כן, כן, כן. בגיל 32, הנה עכשיו, לא מזמן הסיפור שאני סיפרתי באיזה שיעור, חברות 30 שנה, מהבית חולים. התחתנה בגיל 25, חברה של הרווקה עד גיל 30, יותר מדי התחברה לבעלה, בגיל 31 תפסה את בעלה עם החברה הכי טובה שלה. בקרובים תיזהר, ברחוקים לא ניזהר, ניזהר. לא מכניסים את כולם הביתה ויש בזה סוד, לא ניגע את זה בשיעור הזה. מה הדבר הבא שהיה תמוע? אוכל בשולחן ולא מזמין אותם, נכון? אמר רבי חלקיה, לא הזמנתי אתכם, כי היו לי רק שלוש פרוסות. ושלוש פרוסות שהיו לי, לא יכולתי לתת לכם,
כי עניי ביתך קודמים. ויש לי שתי בחורים בבית. אחד לומד מהבית, אחד לומד בישיבה. וזה שלומד מהבית הוא גדול. אז הבאתי לו פרוסה אחת. למה? כי כולם בבית, אם הוא רעב הוא יכול לקחת מה שהוא רוצה. וזה שלומד בישיבה, אני לא יודע אם הוא אכל בישיבה, ובדרך אם הוא אכל. אז נתתי לו שתיים. יש גם פרוסות גדול, אנחנו נלמד את זה בשיעורים הבאים. מפה אתה לומד שמה? שמי שקטן ועני נותנים לו פעמיים. ומי שרעב ולא עני נותנים לו פעם אחת. נלמד את הסודות של הדבר, רק ככה לסיים את השיעור כדי לסבר לכם את האוזן מה הוא עשה, ומה עוד הדבר? עלה לגג, התפללו. למה מהמקום שלה הגיע גשם ולא משלו ראשון? אמר להם, אין קשר גדולה או קטנה ממני. אבל גדולה ממני בדבר אחד, לכן השם נענה לתפילה שלה לפני. הוא אומר, כי כשבאים עניים אליי, אני עוזר להם. גם היא עוזרת. אבל אני לא אתן להם אוכל. אני עובד, אני בדרכים, נותן להם כסף. עד שהם יקנו אוכל, ייקח להם זמן. כשבאים אליי לבית ואשתי נמצאת, היא ישר מביאה להם אוכל. היא יותר גדולה ממני. גם בחסד יש דרגות. יש אחד נותן, ויש אחד מאכיל ישר. זאת אשתי. ולמה אמרת, ברוך המקום שלא הצטרכתם אליי, שהרי ידענו שזה אתה. הוא אומר, שמה לא הייתי מקבל כבוד ממכם על הברכה שירדה על האדמה. אל תחשבו שזה אני. כשאתה שומע הרב אומר, אני בירכתי אותו. בזכותי יש לו ילד. בזכותי יש לו אישה. בזכותי הוא חי. בזכות הברכה שלי! בזכות הברכה שלי. אומרת הגמרא פה, ברגע שאתה שומע דבר כזה, תזכור, תמה. רבותינו היו עושים ניסים ונפלאות. לעולם לא מתגאים בהם. מי היה מתגאה בניסים ונפלאות שלהם? התלמידים, ואנחנו הממשיכים שלהם. לא הם. רב שאומר לך, בוא תראה, אני עושה שופרות, אני עושה פדיונות, בירחתי, אני... בזכותי. דע לך גאוותן שרוח. תיזהר ממנו. תראו כמה למדנו מסיפור אחד בשעה. סיפור אחד בגמרא, קובייה בגמרא תענית. חב ב', חב ג'. תראו כמה למדנו. כמה להיזהר מגזל, כמה להיזהר בדברים שמשילים, כמה להיזהר בבגדים שלנו, כמה להיזהר בכבוד של האישה שלנו, כמה שהאישה תהיה יפה בעיני בעלה, כמה ענווה, כמה קדושה, כמה הסתרה, כמה צניעות, כמה למדנו בסיפור אחד קטן, בבית משפחת חני שבנתניה, ברחוב משה אס 17. כל הפרטים ידועים. רבי מורדכי, איך היה שיעור, אבא? כן, נשים, איך היה? מושלם. מושלם זה יותר מדי. אני צריך להוריד נעליים, לא נעים. איך היה הדברים? כן? אתה מבסוט, אתה. אתה בעננים, אתה. אתה נראה ניסעת מהשיעור, אתה. היה טוב כפרה עליך, טוב, גם שמרת על המסך הירוק. לא, יש כאלה, רואים את המסך הירוק, ישר נדבקים, למה? הוא רגילי ירוק. לא, עכשיו הוא לא יכול להריח, יש לו מזירה. אבל יש לי כאלה, רואים מסך ירוק, ישר אומר לחבר שלו אחרי השיעור. אתה רואה מה הרמז של השם, מה? חייבים פוקר, טקסס הולדם, חייבים ירוק. יש כאלה, שיעור על המסך הזה, יש כאלה, המסך הררים. תודה רבה על הכל. תודה רבה לך. ואיתי, תרבה ותפרוץ, אתה והחיים והחיות וכל המשפחת חני, הדודים, הדודות, האבא, האמא, כל המשפחה, כל אשר תעשו תצליחו, שתמיד תהיה ידיכם משגת בזיכוי הרבים, לזכות את עם ישראל במוצאי שבת, מוצאי שבת קודש, לעשות שיעור תורה ולקדש שם שמיים ברבים, ולעשות ולהגדיל ולהמשיך לתת ולעשות למען שעם ישראל יתקרב ויתחזק ויהיה נאמן למי שאמר והיה עולם להבינו שבשמיים. שבזכות השיעור הזה
הכפיים רק למזמין הערב, ולמי שבעזרת השם מתחזק מערב, לא לי, אני פה ככה הכי קטן מכולם. באמת, שלמדתי את הגמרא הזאת, יש פה לימוד של 6-7 שעות. עשיתי את זה ככה בשעה, אבל כל כך התרגשתי מהלימוד מסיבה אחת. לפעמים אתה חושב, מה זה צדיק? אתה אומר, צדיק זה, אתה מדמיין. אני רק רוצה אחרי שיעור זה שתדמיינו צדיקים כמו שדמיינו פה. צדיק זה הפוך מה שאתה... הכל הפוך. אין גאווה, אין אני, אין לי מותר, לי אפשר, אני הכל, אני יכול, אני מספר אחד, הכל, לא, אני כלום. אני כלום. אני הפך שומר את מה שלא שלי. אני לא מראה את עצמי. זה צדיק. אני לא גוזל. נכון, המעביד שתגידי אין בעיה, לא. אני לא גוזל. אני נאמן למי שמפרנס אותי. ואם הוא מפרנס אותי וזה מפרנס אותו, אני בטח שנאמן למי שמפרנס אותו. אני נאמן למי שאמר בעיה עולם. אז נשים, תהיו קדושות וצנועות. תתקשטו רק לבעלים. בעליך, את רואה אותו? תתקשתי. לא תקבלי אותו, שם ירחם. יחשוב נכנס למפעל פלסטיק. לא, לא, לא. הוא בא הביתה, לך התלבשי, תקבלי אותו באהבה, כמו שהוא אוהב. יש כאלה, שם ירחם, אתה מגיע הביתה, פרצוף שלה של קרית. רק לשים עליה שמיכה ולהגיד הלילה טוב. לא. תקבלי את בעלך תמיד, בסבר פנים יפות, שתמיד תהיה נאה, ואהובה אצל בעלך. זה לכם, זה יש פה הרבה הרבה בסיפור, יש הרבה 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 הרבה, אבל ככה דרכם של צדיקים. בסדר נתן אהובים שלי? איזה כיף היה לידכם. מי שרוצה להזמין שיעורים, כמו שהזמין פה איתי הצדיק, ולפניו ואנשים אחריו, המספר הוא 050-63-222-63, שלכל בית משפחת חנים, תהיה ברכה, שורה בבית הזה, תהיה הצלחה, תהיה שמחה, וששון ועיקר. אני מודה לכל הקהל הגדוש, הגדול, המדהים הזה, הבנות הצדיקות שממש שיתפו פעולם, הגברים הצדיקים שלא מצמצו בשיעור הזה, שהיה לי כיף לשבת איתכם, באמת, כאיש אחד, בלב אחד, שבת אחים גם יחד, שתמיד נדע לאהוב ולכבד אחד את השני, גם לא תמיד אנחנו מסכימים. תמיד נדע לאהוב ולכבד אחד את השני. מכאן אני מודה לכל מסייע הארגון, תורמי הארגון שיושבים בבית ועוזרים לנו לקיים את השיעורים ערב ערב, להמשיך בעזרת השם, לתת לנו את הכוח לזכות הרבים מעתה ועד עולם. אמן. ובגלל מוצא שבת, מוצא שבת הבא, כנראה שאין שיעור, כי יש משפחה שהיינו אצלם בעלי אדומים, שהאימא קברה את הבת, האחים קברו את האחות שלהם, ושנגמר השיעור והסתיימו המצלמות, האמא בכתה כל השיעור, ואמרה לי, אנחנו כל כך אוהבים אתכם, כל כך אוהבים אתכם הרב, ויש לנו איזשהו חלום אחד קטן. אם יש מה שהבת שלי אהבה, היא בכתה, זה לקיים את סעודה רביעית מלווה מלכה. כל כך אהבה את הקדוש ברוך הוא, נפטרה בגיל צעיר. וזה יהיה חלום שיתגשם לנו ולה, שהרב יגיע למלווה מלכה אצלנו במעלה אדומים. אז המוצא שבת הזה אני איתכם. מוצא שבת הזה בלונה, מוצא שבת הבא, הקרוב. אני אצלהם בלונדר ב9:30 במלווה מלכה. אז ככה שלא יהיה שיעור, אבל יעלו שיעורים בקצב והדרגה. אני רואה פה את ההוגה הזו, ש... וואי, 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 וואי. איזה כאילו מה, לעכשיו? לאכול את זה עכשיו, כאן? לחתוך. אני מודה לכם על ההוגה, תודה רבה, רבה, רבה. וואי, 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 וואי. מה זה יפה? אולי לא ניגע בזה, מריאן. לא, לא. מקווה שלא הרסתי את ההוגה עם התמונה שלי פה, בסדר. קהל קדוש, נתניה, איך אני אוהב את העיר הזו. תמיד אהבתי, אוהב, שבעזרת השם נמשיך לאהוב ולכבד אחד את השני תמיד. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, הופך בהם תורה ומצוות שנאמר, אדוני החפץ למען צדקו, יבדיל תורה ויאדיר קדיש.